מה קורה אחים שלי? טוב, לפני שאני אספר לכם מה קורה איתי, למה החלטתי לעצור את הפעילות שלי, אז אני אסביר לכם משהו. אני לקחתי על עצמי תפקיד מאוד גדול בחיים שלי. אני לקחתי על עצמי להיות הקול של המושתקים, להיות הזעקה של המוחלשים, להילחם למען השקופים, לתת להם להפסיק לרמוס אותנו, לשחק לנו במוח, לשקר לנו. ולקחתי על עצמי משהו מאוד גדול. אני חושף אנשים מאוד גדולים, טייקונים, גם את מערכת המשפט. ואני מביך אותם פעם אחר פעם, וכמובן שזה לא יכול לעבור בשתיקה. למה שהם יוותרו לי? למה שהם יניחו לי? למה? קראו לי בכל שם אפשרי. הרסו לי, ניסו להרוס לי את החיים, לקחו ממני את המוזיקה, שזה היה האהבה שלי והנפש שלי, לקחו ממני את הבמה שלי, את המשפחה שלי, הם כותלים, מאיימים ברצח על הילדים שלי. מה הם לא עושים? אבל הפעם זה לא איום ברצח. הם לא מאיימים באלימות, אני יודע להתמודד עם זה. הם החליטו לפגוע בהורים שלי. בהורים שלי, יש לי שתי הורים, נכים, אבא שלי חולה סרטן לפני שבוע, גילו לו שהסרטן שלו חזר. שהסרטן שלו חזר. ולפני כמה ימים, בית משפט זרק אותם מהבית שלהם, לרחוב. בית משפט בעט להורים שלי בתחת לרחוב, בגלל הבן שלהם. כן, אולי זה נשמע לכם תיאוריית קשר, אבל אם אני אתחיל לספר לכם את הדברים שאני עובר עם מערכת המשפט, אתם פאקינג לא תאמינו. יש בן אדם אחד במדינת ישראל שאסור לו לנקוב בשמות של שופטים, וזה אני, עם מכתב רשמי שהוציאו לי. אחד. למה שהם לא ינקמו בהורים שלי? אם היה להם הזדמנות, זה בית שלהם, לא בית של המידר, לא בית, הם קנו את הבית הזה בכסף. הבעיה שזה בדמי מפתח, עליהם שותף. שותף. ועכשיו השותף הזה הוא גם משמאל עם לך על התמונת פרופיל שלו. בן אדם מוכר, היה נשוי לאורלי וינאי, מאורלי וגיא, היה נשוי לה. בן אדם עם מפגיני בלפור, והוא מבין כל האנשים בעולם ירש את הבית שלהם. וכמובן, זה בית שהיה פעם שווה תחת, זה היה באזור עוני, שהיום זה הפך להיות האזור הכי יקר בתל אביב. למה שהוא יוותר להורים שלי על פאקינג מיליוני שקלים, אם הוא יכול לרמוס אותם ולקחת להם את זה ולזרוק אותם לרחוב? מה אכפת לו? ועוד ההורים של הצל? ברור שהוא יעשה את זה. מצווה כפולה עבורם. והנה, הוא הצליח. הוא זרק שתי אנשים מבוגרים, חולה סרטן וחולת סכרת, כבדת שמיעה, לרחוב. אין לי איך לעזור להם. יש לי שתי ילדים, איך אני אעזור גם לשתי ההורים שלי? איך? מאיפה אני אביא את המימון? מאיפה אני אעשה את זה? מה אני אעשה איתם? ההורים שלי שבורים נפשית. אבא שלי לא רוצה לעבור את הטיפולים של הסרטן, הוא רוצה למות. לשם הם לקחו אותי. בית משפט עומד מול ההורים שלי, אומר להם, צאו מהדירה. צאו מהדירה, אנחנו מבקשים ממכם. העורך דין שאומר להם, לאיפה הם ילכו? הם חולים. אומרים להם בבית משפט, ההורים שלך, ההורים הם לא יותר חולים מכל בן אדם אחר בגיל שלהם. הם בני 60, הם לא בני 80. הוא חולה סרטן, עשו לו רשלנות רפואית, הבטן שלו בחוץ מוחזקת עם רצועות, הוא נכה 100%. מה זה לא חולים? מה זה הבושה הזאת? אבל ככה זה שאתם ההורים של הצל, מותר להתעלל בכם, מותר לרמוס אתכם. אתם לא יודעים מה אני עברתי בבתי משפט. אז אותם הם לא יעשו להם את זה? ברור שהם יעשו להם את זה. וכן, אני אומר את זה, זה חיצול פוליטי. לא מגמגם על העניין הזה. אני לא ביקשתי כלום אף פעם בשביל עצמי, אני לא רוצה כלום בשביל עצמי. 7 שנים אני אוסף מיליוני שקלים, עזרתי לאלפי אנשים, חיילים בודדים, אנשים עניים, בחיים לא פנו אליי ואמרתי לא, בחיים לא. ולא ביקשתי אגורה, גם שאני משלם על משפטים, שאני תבעו אותי בגלל הפעילות שלי, לא ביקשתי מאף אחד, לא תתרמו לי, לא תעזרו לי, כלום, לבד, מעצמי. הפעם אני מבקש את העזרה שלכם. תעזרו לי להציל את החיים של ההורים שלי. הם לא נלחמים בי. הם נלחמים בכם. אני רק עומד בדרך שלהם. אני באמצע. אני המידלמן. אני הקול שלכם. ככה זה. וכן, זה משפט שאני מאוד מתחבר אליו. ואני אגיד אותו מיליון פעם. אני פשוט לא מאמין שאני עומד בסיטואציה הזאת, אבל אני חייב להציל את החיים של ההורים שלי, ולא אכפת לי שום דבר. כלום לא יעצור אותי פה הפעם. אני מרוסק. מרוסק. אבל הם לא ישתיקו אותי. אני אמשיך להילחם עבורכם, אבל תעזרו לי. אני מבקש אתכם כשותפים. תהיו שותפים שלי לעניין הזה. אני רוצה בית להורים שלי, אני רוצה שאבא שלי יטפל בעצמו, אני רוצה שהם יבריאו. רע לי, רע לי, רע לי לראות אותם ככה. יש כאן לינק למטה, או בסטורי, או יש כאן לינקים לצ'רטי, אני עושה בשבילם גיוס המונים. אני לא מבקש שתתרמו, אני מבקש תהיו חלק מהדבר הזה. תהיו חלק מזה. בבקשה, תעזרו לי. תעזרו לי לעזור להם. בבקשה. אולי אני מגזים, אולי אני מבקש יותר מדי, אבל תעזרו לי עם זה. תעזרו לי, ואני אמשיך להילחם עבורכם, ולהתאבד עליכם, ולהילחם למען הצדק. אני מבקש, אולי אני מגזים, אולי לא יודע מה. קשה לי מאוד, אחים שלי. סליחה שאני מבקש דבר כזה. סליחה, אני מתנצל. סליחה ומחילה. אבל מה הייתם עושים? זה היה ההורים שלכם. מה הייתם עושים? זה הכל. תודה רבה.